בשלהי 1979, הגעתי עם השר דוד לוי ומנכ״ל משרד הבינוי והשיכון, זכרו לברכה, אשר וינר, לשים אבן פינה לבנייה במעלה אדומים. את אבן הפינה הנחנו בשכונת אבני החושן. הייתי עוזר מנכ״ל. מאז העיר הזאת נכנסה לליבי, ראיתי את אדמות הטרשים, את הערים החשופים. כשעיר מתרחבת, כשהקהילה גודלת, וברוך השם אנחנו גדלים בקצב מואץ, מביאים לכאן תושבים נפלאים, חדשים ליד ותיקים, אנחנו חייבים לשמור על האופי המיוחד של העיר שלנו. נצא למאבק אשר כמוהו לא ראתה ממשלת ישראל, באם יוחלט על הקפאת הבנייה בירושלים. הגדרה של ירושלים רבתי כתובה על שחור על גבי לבן בהחלטת ממשלה שנמצאת בידי, 721 מ-24 לינואר 93, ושם באמת מוגדר מה זה ירושלים רבתי. להמשיך את ההתיישבות ביהודה ושומרון בכלל ובמעלה אדומים בפרט. לא ייתכן שזוגות צעירים שנולדו במעלה אדומים, התחנכו וגדלו במעלה אדומים, רוצים להקים בית במעלה אדומים, מקום שהם גדלו ולחנך את ילדיהם במקום הולדתם, הם לא יכולים לעשות זאת והם נאלצים לעזוב את העיר מעלה אדומים. להחיל את החוק על העיר מעלה אדומים. מעלה אדומים נבנתה ביעדה לשמור על שערה של מזרח ירושלים. היום אנחנו חונכים את כביש מרכז מעלה אדומים. אני מבקש להזמין את הציבור לטקס הסרת הלוט. עתה כשהקניון ייפתח, אין לי ספק שרוב תושבי מעלה אדומים יישארו במעלה אדומים וירכשו את המוצרים שלהם במעלה אדומים. יציאה לבניית הספרייה העירונית שלנו לאלתר. זו בעצם לב העיר. זו בעצם המשאלה שלנו כדי לגדול, לפתח ולחזק את העיר. שעה טובה ובהצלחה. זהו יום חג לעיר מעלה אדומים. סוף כל סוף יש אצטדיון כדורגל ראוי לשמו לעיר שלנו. כמובן הפארק הזה יהיה על שמו של יצחק שמיר זיכרונו לברכה. למרות כל האיומים מסביב, למרות אלו שמנסים לעצור את החיים, לעצור את התרבות ולפגוע בנו, הם לא יפסיקו את חדוות השמחה שלנו, את חדוות הלב שלנו. השמיים הם הגבול. מעלה אדומים תמיד הייתה כחלוץ בראש המחנה לפיתוח כלכלי, לפיתוח חינוכי, ועכשיו גם לתיירות ולתרבות הפנאי. חייבת לעמוד באתגר של האכלוס ולשמור על רמת חינוך גבוהה. הקמנו בית ספר תיכון לדוגמה. מעלה אדומים חרתה על דגלה את החינוך לערכים ולמצוינות. בתי הספר שלנו מלמדים בשיטות המודרניות ביותר שיש לנו לפרוץ דרך. התלמידים שלנו משתתפים בחוגים ובפרויקטים חדשניים לגמרי. כבוד גדול מאוד למערכת החינוך שלנו, למנהלי בתי הספר, למורים, לסייעות, למנהלות, לכולם, לכל אלו שמשתתפים בחינוך ילדינו. לקבל 5 בתי ספר מצטיינים זה הישג עצום, זה הישג גדול. כשאני הייתי ילד לא קיבלתי את המיטב שבמיטב בבתי הספר, וזה בדיוק הפך נר לרגליי, לתת את מה שאני לא קיבלתי. הבנתי שהכל בא מהחינוך, התשתית לחייל טוב בצה"ל, התשתית לאזרח טוב בחברה הישראלית, להתברג בתוך הכלכלה המודרנית שלנו. זה מביא אותנו לכך שאנחנו צריכים לתת תשתית בחינוך, גם להישגיות, כלומר שאיפה למצוינות בלימודים, בהישגים, וגם כמובן לערכים. המדינה של ילדי הגן. בפינת הקוביות, ילדי הגן הניפו דגל כחול ולבן. להיות ראש עיר זה כמו שף, שהוא צריך להכין מגוון עשיר של תבשילים בטוב טעם, להגיש אותם בצורה טעימה, להגיש את זה גם בצורה היפה ביותר ללקוח, בכלים הנעים ביותר, תוך מתן השירות הטוב ביותר. יחד אנחנו נתגבר גם על המשבר הבא. יחד העיר מעלה אדומים תהיה ירוקה. יחד אנחנו נעבור גם את הגל הזה. אנחנו במעלה אדומים אוכלוסייה מלוכדת.
אוכלוסייה מאוחדת שמסייעת אחד לשני, וכך נמשיך לעשות. מעלה אדומים לרגל 30 שנה לאכלוסה קיבלה את המתנה הכי יפה שיכולה להיות. בני המקום הביאו לנו ניצחון מרשים, משחקים מריבים במשך כל העונה, ועכשיו גם עלינו לליגה הארצית. יש לנו בוי ונגיע בה, חבר'ה שלנו נלחמים כמו עריות ומנצחים. 2-1, מכבי מעלה אדומים אליפות הליגה הארצית! אנחנו גאים בכם. אתם השגרירים הנאמנים של העיר מעלה אדומים. העיר מעלה אדומים עולה על המפה של הספורט. הספורט בשבילי הוא גם חינוך. חינוך לחברות טובה, חינוך לנמרצות, חינוך לעבודה בצוות, חינוך לנתינה. ולכן אנחנו מקדמים את הספורט בכל הענפים. הבטחתי לכל החבר'ה שלנו שאם הראל לוקח מספר אחד, אני והבגדים שלי קופצים לבריכת המים במעלה אדומים. כחול לבן תמשיך להוביל את העיר לתוצאות טובות מבלי לשלם מחירים קואליציוניים מיותרים. אנחנו נמשיך לעבוד בהרמוניה, אנחנו נמשיך לקיים כאן חברה חזקה, בריאה ואמיתית. מאחר ואינני מתכונן להתמודד בבחירות הבאות לאחר 31 שנה של השירות לכם, אני רוצה להודות לכם תושבים יקרים על האמון שלכם בי לאורך כל השנים האלו, על הפרגון, על האהבה, על התמיכה, על הסיוע שאתם מעניקים לי כל העת. בדרך הזאת, בעזרתכם הנהגתי את העיר הזאת והבאנו כולנו להצלחה גדולה מאוד, שהעיר שלנו היא בעצם אחד הערים היפות והמתקדמות במדינת ישראל. תמשיכו במפעל הזה, תמשיכו לפתח ולחזק את העיר הזאת, כי העיר הזאת בעצם שומרת על חומותיה של העיר ירושלים, עיר הבירה, ותזכרו את זה, זה לא קלישאה, זה נכון. ואנחנו הבאנו, חיזקנו את ירושלים מצד מזרח. תודה רבה לכם.